קיבוץ, זה בתוך גמור. סעיף גמור, משנה ברורה כ"ז. שערי איש, מי שכתב, קיבוץ שלנו, קרא גיבוץ, לשאול בני בבל, שאין לבנים, לפה על פי שמימיהם, אין אחורים. זה איפה הם שגענו. מה? אני יכול להגיע לאוטובוס לגבעת שאול. בכביש הראשי של גבעת שאול. לא, בגבעת שאול, לכיוון בית הקברות, אבל בגבעת שאול. לא, לפני, אחרי הפרז, לא, קצת יותר רחוק מפרז, לכיוון בית הקברות יותר. איפה שאני הולכים לארנוף, הכביש הקרוב לכביש הזה שיש שם, הכביש השני. כן, זה ישר לארנוף. בערך, אני קצת לפני זה יעמוד. לפני הכביש, אני יורד בתחנה, התחנה זה יוצא מנג'רה, אחרי נג'רה. אבל באיזה שעה להיות לי שם? מתי אני צריך להיות שם? שבע ורבע להיות שם. טוב, אני שם שבע ועשרים, שבע ורבע. טוב, בואו נלמד. אז איפה אנחנו חזנו? לא, במשנה ברורה, קו זין. עמוד קפה. חיבוש שלנו רוצה לומר מה שאומר רבים דוגמא שבמותר ראינו רק של בני בבל, לדעתי היום כל הקיבוצים אסורים. נכון, כן. שאצלנו יש היום מכונות כביסה והן נקודות מצוין. כל מה שמדברים פה זה היה בזמנם שהמים שלהם... משהו אחר, מוכר. קפה קורא לשאול בני הדבר, כן צריך לומר בכן איתה בשולחן רוק לפלוס ושם מחבר בעצמו. שאין לו לדעת לא לפייך, עד יש להתיר לכבס מראש חודש עד השבת. זה נוגע לגרביים, שהאמת היא ככה, גרביים ולבנים, לא לכל אחד יש מספיק להחליף, אז לכאורה היה צריך להיות, גם זה מותר. בוא נבדוק את ה-41, בוא נראה מה שקפים, בוא נראה. כתוב... אף מי שנתלך לחו, וזה הדת הרבה עוזר. גם מי שנתלך לחו, כל בגדר בזיין, דעת ועוזר. זה מה שאני רוצה לטעון. לנהוג כמי שאין לו אלא חלוק אחד שיתלך לרשום אותה לך בזה עד שבת. שנהוג כמי שאין לו אלא חלוק אחד שיתלך לך, שמותר לו לכבס עד שבת. אני רוצה להגיד שאינו יכול ללבשו. היום אנחנו הרבה פה, אנחנו מרונקים, זה לא דווקא שאינו יכול ללבשו. זה לא פשוט. אנחנו לובשים משהו נקי, נכון? רגילים לשלול גרביים ו... גרביים, כן. השאלה שלי ככה, אם יש ריח לגרביים, ודאי מותר לחוץ אותו. אבל בנוגים... זאת אומרת שעדיף שלבוש את בגדי שבת ולא יחבש את בגד החול. לא יודע. יש לו חלוק אחד שבת אחד לחום. תחלך עליך. נבזלך החלוק של חום. החולצות, החלוק היום זה נגן החולצה. סודס ורקניאסקי, שעדיף... שיובש את בגד השבת, לא יגבס את הבגד החול. באמצע, אני לא רוצה להפריע. מה רצית? רצו, אם הרב יכול... אני אגיד לרב איזה, מה אחרת? תגיד לי מה אתה רוצה. מה רצית? אני צריכים של המשרד, הרב מורשה חתימה, רוצים לעשות חתימה דיגיטלית. מה זה? חתימה דיגיטלית, זה אומר שהרב צריך ללכת לאיזשהו משרד ברחוב יפו. התייצב שמה, והם מביאים לי כמה מסמכים, ובעצם החתימה כאילו חותם, ובעצם זה נהיה כרטיס דיגיטלי, כרטיס מגנטי כזה, שכל מה שצריך חתימה, אז חותמים... צריך להגיד לי איפה זה ומתי. כן, כבר לרב כמובן, יש לפחות הרב ממש כמה מסמכים, והשעה והכל, רק השאלה היא, אם זה בסדר. יש לי בריאה... אני לא מסרב, אני לא עונס, ולא... אם זה... מי עושה את זה? משרד עושה את זה או אתה עושה את זה? פה יהיה המשרד, ישלחו, אני אעזור להם קצת את הדברים שצריך לציין את הרב, והרב קבעו לרב שעה, והרב כך מולד את החשבון הישיבה כמובן. לא, אני יכול לעשות את זה בדרך לישיבה. הם לא עובדים כל יום, הם עובדים בשעות מסוימות.
יום שני הבא בעיקרון נמצאים, אני לא יודע אם יש שם עדיין תור פנוי, אבל אני יום שני משעות הבוקר אפשר לקרוא לרב? אולי. כן, בדרך לישיבה זה הכי פשוט. מה זה דרך לישיבה? מה השעות האידיאליות? האידיאליות זה עד 11 שאני צריך להיות בישיבה. עד 11. אבל זה אידיאלי. הרב עושה את זה בשביל הישיבה, אם הרב כאילו... בסדר, טוב, אתה לא משהו. אני רציתי רק את המספר זהות של הרב. שלוש אפסים. שלוש אפסים. 8-4. 1-4-3-7 יש לך 5 ספרות, יש לך... כן, 8-4-1-4-3-7 זהו, זהו... כן מעבר לזה אין עוד שום טרחה אחרי זה שום רע אז מי שנוסע מביתו, הזמן מה? דרק מהרבך, רבי ראשי שחייב לקחת עמו די בגדים, כדי שלא יצריך לקבס במקום שנוסע, שלא מצאנו שהתירו חיבוס משום תרחה. מישה רבנו, נאו, בשם משה, לא בכל המועד, הוא הדין כאן. השאלה מה זה נקרא מלוכלך, וזה חדוש גדול, אבל שאור לציון אומר, מלוכלך שאי אפשר לבוש אותו. אני הייתי אומר, מלוכלך של גם כבוד הבריאות, אם יש כתמים על החולצה, אז אדם לא לובש אותם, זה לא נקרא שאי אפשר ללבוש אותם, הכוונה לא נעים ללבוש אותם מספיק. אני הייתי אומר שלא נעים שוב. אבל זה היה לא, שרגילים... מה קרה שזה? מה? מה זה? זה נשך לכלוך או סתם? זה לא, כל דבר, גם לכלוך וגם זהה, יש שתי סוגים של לכלוך. יש לכלוך של זהה שנספק בבגד, ויש לכלוך של כתמים, לכלוכים. כשאדם לא ילבש בגד, נשפך לו קצת על ה... אפילו כוס קפה נשפך על החולצה. בטח, זה... זה קטע. בגישת בגדים מכובסים סוד, בגישת שידוכים. אני כתבתי שצריך להיות מותר, כי זה לצורך המצווה. בוא נראה, עכשיו גם זה חשוב. 49, 49 חשוב מאוד. יש לי שאלה. השנה הזו, שיום צום, יום הצום, במוצאי שבת, עדיף להמשיך הלאה לבישת בגדי שבת, תשבעב, או להפוך לבגדי חור. היום בארץ ישראל נגיד כמו שחזון איש עכשיו. זה רגיל כמו חזון איש. וזה בגדים. חזון איש עשה ככה, לכן מאחרים מהירים, מאוד מאחרים מהירים, כדי שכולם יחליפו את הבגדים לבגדי חול. בגדי חול, אוקיי. אפילו שם יש יותר שימוש של בגדי שבת, זה 24 שעות, אבל בגדי חול רק למי שעה שרבשנו זה לפני... אז זה, לא, את החולצה אפשר להמשיך של שבת. אני מדבר רק על החליפה ועל נעליים. אוקיי. חליפה ונעליים והמגבעת, שזה של שבת ממש. אבל אפשר להמשיך עם החולצה של השבת? בחולצה ודאי, ודאי, הרי זה יותר, זה כמו שאתה אומר, זה יותר מלוכלך מה ש... יותר מלוכלך, כן, יותר. זה ודאי שאפשר להשאיר את החולצה, כן. אני מדבר רק על הבגדים של שבת. אוקיי, הבנתי, הבנתי. את הניבה להוריד, את ה... כן. לשנות את הנעליים. נעליים. תקרא את 43 כאן, זה חשוב. עניין בגדי שינה, מכובסים בשבת חזון, דס רגרלץ, שדינם כמו סידנים. אין החליפם בשבת חזון. אין החליפם בשבת חזון מעידה. דס רגנסקי, שלמי שדרכו להחליף, כל שבת מותר. עכשיו. מי ששבוע להתארח ימים אלו בבית מלון ובחברו הפרוסים סדינים נקיים מכובסים, או שבוע להתארח בבית חברו בקצה דעתו לישון על סדינים שכבר השתמשו. אנשים לא אוהבים לישון. בקצה דעתו לישון על סדינים שכבר השתמשו בהם בני הבית, כתב בשוס מיכל יצחק, שמותר לו לשם הסדינים החדשים, רק שלכתחילה יניחם על גבי הקרקע לשעה אחת שלגבי שימוש במציאים משומשים על ידי אנשים זרים,
כל אחד נחשב איסטרמיס. ממילא, אין זה גרוע ממה שפסק שולחן אורך, שאף הפי שעבר אסור הברך יצא מכל מקום, אם הוא איסטרמיס, יכול לרחוץ אפילו כל גופו. וכשמתארח בבית, בבית מלון, כמה ימים יודיע לבעל המלון שלא יחליפו לו את המציעים בזמן שיהייתו במלון, כפי הרגילו להחליפם בבתי המלון כל כמה ימים. שם מחליפים כל יום. כל יום, כל יום. ובדיעבד, אם החליפו, מותר לו להשתמש בהם במקום שדיירים רבים יחד, ויש צורך להחליף את המציעים מטעמי בריאות, כגון בניה של ילדים או בית חולים, גם השלמה קיים, שמותר להחליף בבית החולים. אוקיי, יש לנו בריאות להמד, מותר לכבש רוצה לומר אפילו בשבוע שחל תשבעה ביום בתוכה. על מה זה הולך רגע? מותרת זה אומר כן, כן. למה לא? רק לובש את החלום. בוא נראה, זאת אומרת, כאשר לובש לבנים מותר לכבס לבוש לבנים אם אין לאחר. כי זה לצורך מצווה. לכן מותר. לכן לבוש לבנים. רק לובש את החלום בדוק ויפה. אבל תשמע, אבל עצמו לא תלבש לבנים, רק לובש את החלום. רק לובשת חלוק בדוק ויפה, בתשעה באב, אם אין לה בדוק יפה, נותר לה ללבוש אפילו לבן, לצורך מצווה לא גזור, ואין בדרך כלל שמותר תיתן לכובסת עכו ולצורך לבישת לבנים, כי זה לצורך מצווה. צורך מצווה. ולכן שידוכים זה גם צורך מצווה, זו הסיבה שאפשר להקל בי השידוכים. מי שיוצא לפגוש שידוך, נותר לו להתלבש בגדים של בגדי שבת ביום חול. מצים לבנים. לא, למה? ולכן יכול שבת, לובשים כלי פשטן, המכובסים. למה לא? אם אין, רק לובשת... למד בית, למד בית. לא, למד בית. לכן יכול שבת, לובשים כלי פשטן, מכובסים, ומשמע, ממר, שמר, וכן, שגם יכול שבת, מותר לכבס ביום חמישי, ביום שישי, ובדרך כלל משה, משמע, שנהגו בזה, בסור. לכן אם אין לו כותורת, השבס יש לקל, ילדי העקום, פשיטה דשארי, אבל בתספורת אסור אפילו בכבוד שבס. ובלא הבחי, אין לי גילים לספר בכל שבוע, פעיים ובהלך. זה בעיה גדולה מה שכתוב פה. אתה יודע מה זה בעיה גדולה? למי שיש זקן שהוא מתגלח. אלה שמתגלחים בזקן יוצא לפי השולחן, לפי המשנה ברורה, שמותר להתגלח בשבת. לצורך שבת, מתי להתגלח? כשאמרת, תקרא פעם את השורה שקראנו. אין רגילים לספר כל שבוע, אבל מי שרגיל כל שבוע לספר את הזקן, הוא לא רק כל שבוע, הוא עושה זה כל יום, או כל יומיים. לכאורה פה כתוב שכובד שבת מותר לאדם לגלח. הם לא נהגו ככה, המדקדקים, אבל אם תדייק טוב את המשנה של המשנה ברורה, יש מקום לקטע. אני יודע שיש מישהו, אני לא יודע איך, באמריקה, נדמה לי, היה הרבנים שהקלו כדי שלכבוד שבס. כנראה הם דייקו טוב את המשנה ברורה. בארץ לא ראיתי מישהו שדייק ככה את המשנה ברורה. אבל אני חושב שאני לא שמתי לב לזה. מה אומר המשנה ברורה? כי זה לא דרך להסתפר כל שבת. אבל מי שמגלח את הזקן שלו כל יום או כל יומיים, ודאי שיכול להתגלח לכבוד שבס. כמו הספרדים, כיוון שזה, זאת אומרת, הרי הספרדים עיקר הדין מותר להם להתגלח. עד שבוע שחלפו. זה מעניין, הדיוק הזה לא שמתי לב, אבל... גם דגמים רצים לבנים, על השולחן, אנחנו מותר להחליף לבנים, אבל להחליף לבנים לבנים. להחליף לבנים, לבנים, נהגו ישראל. זה מה שדיברנו קודם, כן. נעמד על לחפש מראשון חודש ואילך, ואפילו אומר לה, לגבייס אחר תשבעה, גם כן אסור, מטעם מנהגה. ספר עלייה רבה, צידד להקל ותאם לה, ראש קודש ולך, לגבייס אחר תשבעה, והביאו בפרגרים, בניינים, כלי פשטן, בוודאי יש לסמוך על זה.
אחר ראש חודש הוא הדין אפילו מי. אחר ראש חודש הוא הדין אפילו אם תכבס בשבוע השחר. כי זה גויה, מה אכפת לנו מה שהיא עושה. נכון. כן, סבבה. נותן את זה לגויה, והגויה עושה את זה מה שהיא רוצה, מה זה הסוג שלנו. לאחר התענית נותר לספר. דלת. לאחר התענית, לאחר התענית נותר לספר ולכבס מיד, ואם חל תשבעיו יום ראשון או בשבס, ננקה באחר שבס נותר בשתי השבתות, בין שקודם התענית, בין שאחריו. יש מי שאומר שנהגו לאסור כל שבוע שפניו חוץ מיום חמישי ויום שישי. נוהגים להחמיר במילה. נוהגים להחמיר מתחילת ראש חודש לעניין כיבוס ועל תספורט, נוהגים להחמיר יד זין תמוס. אוקיי, זה כבר מטופל. אוקיי, יש לנו ברור למגבל ואחר תענית, מותר לספר, בקל וחומר מותר בבשר ויין, מותר נוהגים יסור בבשר ויין עד שבת נחמו. יש אומרים שמנהגה של טעות הוא, ואין צריך התורה. אבל הבך מגן אברהם. אבל אברהם הסכימו לצריך התורה. ועוד שלא יתירו עשורים. גם כן מספר לכבס עד יום חמישי בפני חבוד השבת. גם מגן אברהם מה שכתב. אני לא מבין מה מגן אברהם ישמרים במנהגן. יש כאלה שנהגו שעד שבת אנחנו נהגו את חובות של הבילות. כן? אחרי? המחלוקת אם זה טעות או שזה מנהג טוב. פעם אומר לי שתדע אותם משתבור, המשתבור אומר לי שיש כאלה שנוהגים ויש אומרים שזה מנהג טוב, יש אומרים שזה לא מנהג טוב. לא ידעתי. אבל זין, מיין. מיין וכמה נסימן, תוך קוף, ובכן, מהחמים, במצד המנהגם, יש לזהר בזה ביום עשירי עד חצות היום, אנחנו רואים. המנהג שלנו בזכות זה יום והספרדים כל היום אפילו, אני חושב. בגלל שהשריפה הייתה בעיקר ביום. הספרדים כל יום? של יום עשירי, אני מבין, לגבי דברים מסוימים. בשר, אני חושב. כל היום בשבילנו? יהוד, כיוון שעיקר השריפה הייתה ביום. זה 44, לכן כתוב כמובן בדבר לחם, שנחקקו בזה האחרונים. אם יש לאסור מצד מנהג עד קצות, גם כיבוס תספורת רק באכילת בשר שתייה. כיבוס תספורת או רק באכילת בשר שתייה, היה מסין שקשה להקל בזה, כיוון שכמה אחרונים בזמננו העתיקו דין זה למעשה. למעשה. אוקיי. שער הציון. אוקיי, מה זה? אין אף כמיני, כן, כיוון שאנחנו אומרים. חמיר בי קטנים, הביא משהו מודד. אבא הלן, דעת אחרי אדם, שרק לפי המנגן. כן, אלה דעת הקטנים רק בשבוע שחר בו. אלא בשבוע שחר בו תשבעה. מה העניין פה? מה השאלה? לא, הכוונה, לנו זה אסור מראש חודש לחבס. זה אומר, לא, יש כן הבדל, לגבי הקטנים יש הבדל. קטנים מותר לכבס עד שבוע שחל בו. אוקיי, בסדר. אז השנה, כן. אוקיי, עכשיו בוא נראה את המשתבור כאן. מה? למדי. למדי. משתבור למדי. משתבור למדי. למד חי, סליחה. למד חי, נכון. שנהגו לסור, היינו. הכי שחר בשבת מנכן, אבל כל ביום ראשון מותר, ראשון מותר, עבודה זו. כי זה לא שבוע שחל בו, ברור. למתן, חוץ מיום החמישי ויום שישי, שמותר לכבוד שבת, רעיון לאל בסעיף קטן רבן עד, צריך ללכת, מרחים בשבוע שחר בו תשבעה, מותר לתן לכובסת, עקום לכבס, בגדי פשנן, וכמה שבתו, שצריך על הדרך. מן מתקילת ראש חודש, לא קודם שאין רוב לציבור, כולים לעמוד בו. רגע, מה זה מתקילת ראש חודש? כן, עכשיו ככה. נוהגים להחמיר מתחילת ראש חודש, יעני חיבוס, אבל לא קודם, כן, קודם לא החמירו בכלל. זאת אומרת,
שהוא עושה בתם וזרק לגבי תספורת וחתונה, כן. נכון. היי, אסור לעבריות... היי, אסור לעבריות... לכבד בידי עובדי כוכבים בשביל... שלא יודעים, אנשים לא יודעים את ההבדל. למה? אוקיי, למה? יש לנו ברירה. אבא גב בדין השערים, שהרי אין איסור לקיבוץ משום, ואסור במלאכיו, אלא כדי למעיד בשמחה... לראות אבלות. לראות אבלות. וזה לא שייך בקיבוץ בגדי נוחים, כי זה עבודה. לא שייך בקיבוץ בגדי נחרים, אפילו הכי אסור מפני מר זיים, שאין ניכר שהם של עקום. אמנם במקום שהעקום יש להם מרבושים אחרים, עקום יש בקל, ובין לא מהלכו, ודאי כדי חייב שורי על כל פנים. מי שמחפש, מחפשת. אבל גויים. שוב הזה, וזה עבדן לא נגן בראש חודש, וזה לא... שוב הזה וזה, אף עדידן לא נהיגים בראש חודש, מגלוק את הרבמה. לגבי גויים, לגבי גויים עשה, לא עושים, כן. עכשיו, בוא נראה קצת את הערות. ואמין, ושש, ובעם המניין, ולהסתפר, גורמת לו הספד, ואין מה שתאמין. מה אתה קורא עכשיו קרה? ביים המניין, ולהסתפר, גורמת לו הספד, ואין מה שתאמין לאל. יש בזה קולות. התנאי אחד שלא בגלל האי נעימות, אלא בגלל שההפסד כספי. אם מדגישים, המוי שמדגיש את זה, שמותר רק עם הפסד כספי באמת, ולא אי נעימות. אם אדם עובד עם גויים, אז לא נעים לו לבוא, הם לא מגולח, כי הם לא מבינים מה זה. אפילו חילונים, כשרואים אדם ושואלים אותו, אתה בעבל, אז לא כל כך נעים לו. אתה אולי מכיר את זה, ששאלים אותה האם אתה בעבל, או אתה שמעת דברים כאלה אולי. לא יודע אם אתה מכיר את זה, אתה לא מכיר את הישראלים. כשאדם בא במגולח, אז הם חושבים שאולי נפטר לו מישהו, אז הם שואלים אותו מי נפטר שאתה בעבל. אז יש כאלה שרוצים לגמוע את העניינות האלה, שישאלו אותו כל מיני שאלות לא נעימות, אז זה לא מתיר. אבל מי שאומר פה, אז זה לא מתיר. זה לא מתיר. אני שבן, מכיוון שהאיסור לגבי ימים אלו הוא גם מחמד שיש בכך הסי חדש מעלילו, כמו שהביא משנבור לאל, כאן כתוב שאיסור הוא משום שיש למעט בשמחם לראות אבילו, כתוב מחסן שקום שצריך להוסיף לחיבוס הבגדים שאינם שלו, אין גם משום הסך הדס. ברור, כי זה מלאכתו עשות. כדאי שמלאכתו... עשות, זה רק עבודה, זה רק עבודה, ולא... ניקיון, אז איך אפשר להגיד, זה... לכבס בגדים, אבל אפשר לומר, להבין שיש איזה משמעות של עשר דת, משהו. אבל הכיבוס של אחרים זה סתם עבודה, במיוחד בזמנם זה היה עבודת פרך, אם אתם מכירים את החיים של פעם. זה היה ממש עבודת פרך. יום הכיסא היה יום קשה מאוד, עם כובסת מיוחדת, וזה היה כמעט, היה משפחה מגויסת שם. העבודה קשה הייתה. אנחנו לא יודעים איזה שינוי גדול חל בחיים בגלל זה. הכל בגלל. זה ארבע ושמונה, יהיה מחמד שתמנענה על הכבס, תסדנה את פרנסתן, שהעוקום יעברו לכבס. מקום אחר. זה שזה הפסד. כתבי השערים המצוינים בהלכה. שמותר לפתוח את המחפסה ולסמוך על מה שכתב פשוט מרשם ופשוט אנג'ל. השאלה משהו פה, אין לחוש אני לא יודע ברור מה שכתוב פה. כתוב מפסיד פרנסתו, פה מפסיד לקוחות, לא מפסיד פרנסתו לגמרי. משמע פה הוא חיבר שדבר שלא ברור לי מספיק. הוא חיבר לכאורה שמפסיד לקוחות אם מפסיד פרנסתו. מפסיד פרנסתו פשוטו פשוט מפטרים אותו מעבודה, אין לו פרנסה. אבל רק להפסיד לקוחות, מי אומר שזה אותו דבר? אבל פה כתוב חידוש, וזה נקרא אותו דבר. טוב, נמשיך הלאה. אוקיי, אבל
ישראלים אחרים שמדויק בדברי המשנה ברוך. עכשיו השאלה למה? פה השאלה קשה מאוד להבין למה, למה אסור לחפש בגדים של אחרים? הרי אין שמחה ואין סעודה, זה עבודה. אסור מעיקר הדין ולא רק משום הרסיים. כתב פשוט דברי יציב, בטעם האיסור. בטעם האיסור, שאף הפי של מלחבס בגדים אחר. אין שמחה בדבר. אין שמחה בדבר. וגם אם המסיח לדעתו, נעבלו מחמת כך. בכל מקום אסור לא לחפש בגדי חברום. מחמד איסור, לפני עיוור לא תתן מצוות. אני מצטער שאני לא מבין מה פתאום. שמכשיר את בעל הבגדים. בעל הבגדים לא מחפש. מה פתאום? בעל הבגדים לא הבנתי מה פתאום. הרי בעל הבגדים לא עובר כשום איסור, לא עושה כלום. הוא לא עובד בכניסה. הוא מסר את זה לאחרים. זה בעל איסור מסיע לידי עובר. ‫אבל עוברים, הגרם, ‫אין בזה כיוון שהקיבוץ שלנו ‫אינו אסור אלא משום מנהג כמובן ‫בשלוחה הולך לאל. ‫אין בזה איסור מסיים. ‫להוסיף פשוט דברי נציב, ‫שלפי כך, מי שיש בו חנות, ‫המסע, יכול... לפתור גם במלא, אם בסביבתו הקרובה. בסביבתו הקרובה ישנן מחפשות נוספות של גוי או של ישראל מומר, שאז אינו עובר על איסור לפני עיוור, כיוון שאם לא יכבסו אצלו, יכבסו אצלו אחרים. מאידך דעת הרב הפיינשטיין, שמעת אותה במשה שמות, שאסור לפתוח מחבס במילה, אכן מחבסו. מחבסה שמפלת באופן אוטומטי, אין בה לחנות לטפל בזה. שאלה אינה עובר על איסור בפני ברכיבן, שאם לא יחבסו, יחבסו את זו החשמים, מאידך. עד אז, הוויינסטיין, איפה אתה קורא? דעת הגרב, מייק משה פיינסטיין, שאסור לפתוח מחפשו בימים אלו, לכן מחפשו שמופעת באופן אוטומטי, ואין בעל החנות מטפל בזה, אלא כל הבעל לחבס שם סוחר את המכונות והכניסה, זריקת מטבע בפנים יכול להשאירה בתוכה, כיוון שאם לקראת אבל הוא חייב מכשיר את היהודי שיבוא לשם, אבל זה רק מנהג, אז לכן זה לא נורא. לכן שידוע לרבים שהוא מכבד בגדי עובד כוכבים, ועל ידי זריקה מטבעים יכול להשאירה בטוחה, כיוון שאין נקרא המחפשה על שם ישראל. עכשיו תפתח, תפתח תף קוף מבית. קוף קוף? תף קוף מבית, סעיף, תאין חט. בוא נראה מה כתוב שם. לגבי מי שאין לו מה לכל, מה נקרא? סעיף בית? תף קוף מבית, לגבי... מבית. בכל המועד, שם כתוב שאחד שאין לו מה לכל, מותר לו לעבוד בכל המועד. בוא נראה מה הוא כותב שם, מה מותר לעבוד בכל המועד. איזה סעיף? כתוב ככה. בית, כל מלאכה מותר לעשותה על ידי פועל שאין לו מה יאכל, כדי שיסתכר וירוויח. בוא נראה מה כתוב פה. זה חשוב מאוד לראות כאן. בוא נראה מה כתוב. איזה משבר? בא? כשהוא כתוב, כל בלוחה... אין אפילו שלא לצורך מורה, גם לא בואי שינוי. תקרא את הסיבה של המשבור, על ידי פועל שאין לו מה יאכל, היינו שאין לו כלל לאכול, אבל אם יש לכם במים אסור לו לעשות מלאכה. ויש שם אפילו יש לו, רק שאין לו צורכי יום טוב, גם אם הוא תעזור מלאכה. אוסיף זין, היינו שאין לו כלל לאכול, אבל אם יש לו לכם מים, אסור לו לעזור מלאכה. בוא נראה. מי שומעים בפיר, יש לו רק שאין, לא צריך יום טוב, גם כן לא צריך לו לעשות מלאכה.
חיים ולגן. אברהם, סימן, טוב, ומדל, צריך על כל פעמים, ועשו, המצינה, והרואה בו, מידע של הפורם, ומעלי, כל כך. מכל מקום, אם אפשר לא לעשות מצינה, יותר לא לעשות. בוא נראה 7-8, מה היה 7-8? 7-8. אם נסחר במועד, שמותר לסחור בדבר שאינו דבר, אבל לא צורך... הנה כאן הראיה של צורך סרסור שלו, מותר לו בשבילו. אם כוונת המוכר... המוכר לצורך הסרסור. המתווך, המקלר, שאין לו... היא לצורך... אבל אם כאילו נתם עצמו... אסיר סור שאין לו מה לאכול, מבאר שההתר הוא רק אם נעשה הדבר לצורך אם יש מותר לו לעשות לך. אבל מי שכוונתם... אבל אם כוונתם היא לצורך עצמם, אין לו מה שיש גם אסיר סור. הצריף הוא מאוד, אני אגב, לא רבים, אין גורל, הטבעה. וכאן, אין כוונה בעל הבית, שוחר את הפועל בצורך עצמו, לא בצורך הפועל, כמו שמשמע ברלחה, וכן כתוב בקומן, שאין נפרם, ספר, צריך לחיפור, לחיפור, ירקשו איש שאין לו מה לאכול שתפרם, ולא ציין שיעשה מזוז לצורך הכל. שמונה, בתם ההתר, כתב אני מוכי עושה, בשם משהו, שדם שאין לו מה לאכול, אין לך התורה. אבל התורה עליו, בטעם הזה, על הטעם נוסף, הביא שכשאדם אין לו מה לאכול, אין דבר העבר גדול מזה. זה בכל המועד, אני לא יודע אם זה... אבי גדול מזה. אני לא יודע אם זה מגיע לנו. הוא שלח אותנו כאן לכל המועד, אז זה לא כל כך פשוט שכאן הדברים האלה מתאימים. אבל פה, אסור לי לעבוד בשביל הפועל. וזה הכל בכל המועד, כי זה מלאכה גמורה, אבל בתשעת הימים יכול להיות שמותר, אני חשבתי. חוץ מזה זה לא מלאכה גמורה, זאת אומרת לפתוח חנות, למכור בגדים. של המלך, של הפועלים האלה. Mm-hmm. פה כתוב מה זה, כתוב פה לא לאכול, אם יש ללחם ומים אסור לו לעשות מלאכה. אינני יודע אם לגבי תשעה בית הימים זה גם אותו דבר, לחם ומים. זה בכל המועד. בואו נראה קצת, צורך מצווה. אין לנו שלוש, בואו נראה מה יש שם, אולי אם יש משהו. זה לא, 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 לא עמד מספיק על השאלה שדיברתי פה. אני רציתי לטעון שהחנויות שמותר להם בגלל הפועלים שהם צריכים את הכסף. אז פה כתוב, בכל המועד יתירו רק לאדם בעצמו ולא בשביל הפועלים. לא לצורך הפועלים. אבל זה בכל המועד. אני לא יודע אם זה מתאים לענייננו. אני הייתי מחלק כאילו גצון, כי שם זה מלאכה גמורה. זה מלאכה, זה דבר חמור. אז שם צריך את היתר הזה. צריך גם אם צריך למצוא, נמרץ. תסתכל פה ב-11, יש לך 3. עמוד 3 מילואים.
הרואים ובמילואים, אוקיי. מה שרש פה דווקא זה יותר מקל עלינו. עניין האיסור לעשות מלאכה בשכר בערב שבת כתב לב שאפילו יש לו לחם וצריך למעות לנגד את השבת בבשר דגים משקאות טובים מותר לעשות מלאכה בשכר בערב שבת אילו כאן יעניין טוב זה יותר חמור בודאי אני אומר מה שכתבנו שם מישהו לעניין זה אין לי כאן את החלק הזה של שבת אבל אני חושב שזה הוא פשוט מאוד פה זה מלאכה גמורה זה איסור יותר חמור אבל שם זה רק קוד השבת אז אם עובד בשביל קוד השבת זה מותר לו. טוב. בוא נעזור. לא, אבל איש פירה רבים איש רבים חמישים, פן שדו לרבים שמכבס בידי הרבה קרובים, ודאי כבר לא חשוב כאן שגם זה מותר, זה לא, זה דבר די קשור, אין איזה בין איזה לחידוש הזה. חמישים, מי שנחשב, ומי נחשב שאין לו מלאכו ואלאהו. זה מה שהסתכלנו עכשיו. לא מספיק ברור לי שם, שם אני חושב שזה כל קושי. לא צריך להיות דווקא ממש אין למה לאכול כמו בחול המועד, אלא כמו שמותר בערב שבס, פה זו המשכורת שלו, זה מאוד קשה להם, אם שבוע שלהם מפסידו כסף. אבל כלים ורשים בין לבנים בין צבועים, ואין של צמר, ואין של פשטיים, אסור לו לבוש בשער עשר. איך אתה קורא עכשיו? אבל בואו, למעלה, נוסיף בואו, למעלה. כלים חרשים, ואין לבנים, ואין הצבועים, ואין של צמר, ואין של פשטיים, אסור לו לבוש בשער עשר, זה. ולמעלה, ואנו מחמירים לבוש לא לשלאלה. יש בעיה עם גרביים שנקראות. גרביים של נשים, גרבי ניילון. אתה יודע שזה מאוד, זה לא מרזיק כל כך הרבה זמן מעמד. אז זה קונות גם בתשעת הימים ולבשות את זה. אני חושב שאפשר כאן להקל. בוא נראה כאן, אנחנו חזנו, אם יש... יהיה כמת אותם קצת 51, זה מה שעושים רוצס רוצס עמדו לשים על הארץ ולדרוך על זה 51 מה קורה? אנחנו עושים את זה קצת לפני אנחנו נדבר על זה נצטרך לכן את זה קודם שבת הזאת, זה נוגע לשבת הזאת עוד יותר טוב ביום חמישי להכין את זה אם יקמתו קצת, דעת הסטויק בהם, שנה בגדים שהיו מכורסים, מבוצים, מותרים ולבישה. וזה בשבת, נכון? כן, אנחנו עשינו שם בשבוע הזה, והייתם עשו מדי שבת. 52, להכניס שירים חדשים ביתו כגון אני רוצה להפסיק, לא אני מפסיק, אני עומד ללכת, כבר רבע לשבע כמעט. אוקיי.